We made it! In a quarter mile, turn right. The racing of Lake Placid. Sebring. That's cool. Birthplace of American כן, פה זה התחיל, מ-1950. כן. זה האיירפורט. עכשיו בלילה. 11 בלילה. ואנחנו במלון שעל הרייסטראק. הנה האיירפורט. Take the next right, then turn right. Seven. Sebring Raceway Hotel. 7-11. אבא, זה אני פלאה, אני 7-11. אתה 7-11. Sebring. הנה, פה זה הרייס. כל העולם בטח. הנה, פה בטח יצא הרייס. Take the next right, then your destination will be on the left. יש מחר רייס? זה נראה, אם יהיה נלך. כן, כדור אינג'ונה שונן. כן, כל העולם באים לפה. מלון, מלון משהו משהו. אבא, זה פה מחשב או רייס הזה? מחשב? זה באמיתי, זה רייס אמיתי. יש פה פורש, אם אתה רוצה לראות רייס של פורש, זה $600. Employee of the year! Employee of the year! אוקיי, אני employee of the year. נראה לי שיש הלכנות פה. מה? אבא! מה זה שבן בלן? חפש חניה לא לאומפלוי, אוף דה איר. אוף דה איר? אוף דה דיי אוף דה איר, מה כתוב שם? לא, אתה אוף דה דיי. מה, אני מיישב את לייק פלאסיד, מה? לא מגיע לי, לא מגיע לי אומפלוי אוף דה איר. איפה נחנה? נחנה ליד הפורש, הנה. הנה, הוא בא לעשות רייס. אתה יכול, אפשר פה, את רואה? תראי את הפורש הזה. הם באים לפה והם יכולים לעשות רייס עם המכונית שלהם. כן, ניתן. בואו נחנה את האוטו שלנו ליד הפורש. למה? אתה עושה רייס איתו? אני מחר הולך לעשות איתו. שברולט מול פורש, מי ינצח? פורש. כן? לא יודעת. בואו נראה. הנה, הם הולכים... למה אתה יודע מי ינצח? מה? נכון שיש סימן של השוס? כן. זה אומר שהוא ינצח בגלל שוס יותר מהר. כן.